אבינו עמד אדוני אלינו קשור ובוס. פרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד מפגס ולאמן. ויהי אחר הדברים האלה ואלוהים נישא את אברהם. אז אמרנו, השתבח שמו לעד, התורה הזאת עין ו' מדברת ממעלת הביטחון והקדוש ברוך. ואברהם אבינו, איך הוא עמד בכל הניסיונות? על ידי הביטחון שאלו והרמז, ואברהם בן 75 שנה בצאתו מחרן. 75, מה זה? גימטריה ביטחון. אדם שואל מה יהיה, למה? רבי דרמן אומר, מה זה מה יהיה? כמה זה? 75. מה זה למה? גם 75. כל השאלות האלה זה למי שאין לו ביטחון. מה יהיה? שמן, תרמוז בזה, 75, ביטחון. מה יהיה? מה שהשם רוצה יהיה. כמה זה בגימטריה מה יהיה? 75. מה יהיה? כן. למה? כמה זה למה? למה? 75. למה? מה יהיה? הכל זה ביטחון בהשם. הבנו? גם. יש לך מילדות, זה ביטחון בהשם, שלום עליכם, נכון תורה עין ו'. אז מעלת הביטחון בהקדוש ברוך הוא, זה מה שהחזיק את אברהם אבינו בכל הניסיונות. מתחיל רבנו ואומר איתה בתיקוני הזוהר עין, תיקון עין, דף קי"ח עמוד א', מסיתרא דימינא מוחא חיוורא כחספא, הדאו דכתיב זרע אברהם אוהבי. אברהם אבינו נקרא אברהם אוהבי, שהוא עמד בניסיון העקדה, אז הוא קיבל כבר, זה הניסיון האחרון שלו, ואז הוא קיבל את התואר אברהם אוהבי. אז ברוך הוא ייחד את שמו עליו, הוא באמת אוהב אותי. כל ניסיון שעשיתי לו, אבינו רץ אליו כסוס בין ביצי המים. אין אצלו שום דבר. למה? כי המעלה של הביטחון שלו הייתה עצומה מאוד. זה מה שהוא הנחיל לכל האנשים. הוא הפך את עצמו מהפך אל הפך בשביל הקדוש ברוך הוא. גם בניסיון של לך לך. שהיה צריך ללכת, לך לך לארצך ולמולדתך ותברך אל ארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול, וברכם ברך מקרא לך אור, כל ההבטחות שהוא קיבל. מה הניסיון פה? איזה ניסיון יש לך? אז אומרים חז"ל, הניסיון היה שהוא היה צריך באמת עכשיו ללכת לארץ ישראל בלי לחשוב על השכר, אלא וילך אברהם כאשר ציווה אותו השם. רק בגלל ציווי השם. אני לא הולך בגלל שעכשיו ההבטחה, זה הניסיון. כל צעד, עכשיו אתה אומר בוא'נה איזה כיף, אני אגיע לארץ ישראל, שמה חכה לי האדמו"רות, אני שמה נהיה נשיא הארץ, מה שבאמת קרה. אם הוא היה חושב מחשבה אחת כזאת בכל ההליכה, לא היה עומד, זה לא נקרא עומד בניסיון. מתי הוא עומד בניסיון? הוא אומר, אני אלך בגלל שהשם ציווה, לא מעניין אותי. והוא אומר לי ללכת לארץ, ושם אני אסבול מרור, ואני אוכל קרפס כל היום, ואני אוכל לחז... גם הייתי הולך, זה לא משנה לי. עכשיו מה זה לנטרל את המחשבה, וזה הכוונה היא פה, כי כל האדם, כל המניעים שלו, מגיע לו. זה, מה המניע של האדם בעולם הזה? הרצון לקבל תענוג. כל דבר זה אתה נע בגלל שאתה רוצה לקבל תענוג. תענוג, כיף, שיהיה לך. למה אתה עובד את השם? אני לא רוצה לשרף בגיהנום. אין לי כיף למעלה. למה אני עכשיו עושה מצוות? עכשיו אם אני אחזק את האמונה שלי, אין חיים יותר מתוקים מחיי אמונה. אדם שיש לו דעת קנית, מה חסרת? עכשיו למה אני לומד? אין לי דעת. הכל זה רץ מהדבר הזה, ככה הקדוש ברוך הוא טבע את הטבע בבריאה, כי ראינו בתורה הקודמת שמה זה התענוגים שיש בעולם. כל תענוג שיש בכל דבר מה זה? יוצא קדושה. נכון, למד את זה בתורה הנה. שם למדנו שכל דבר שאתה מקבל ממנו תענוג, אכלת משהו טעים, לבשת בגד, יש שם ניצוץ קדושה. לקחת את זה לעבודת השם, ביררת את הניצוץ, קירבת את הגאולה. אז לכן השם עשה את זה טבוע באדם, זה שיהיה לו את הרצון תמיד לקבל תענוג. למה? תאסוף לי את הניצוצי קדושה. אחרי זה, אז מה הניסיון שלך? הניסיון שלך, איך אתה עושה, מה אתה עושה עם התענוג הזה? אתה מנצל אותו לעבודת השם, או שאתה לוקח אותו לתאוות שלך. וזה בדיוק הניסיון של אברהם אבינו היה בלך לך. בעקדה זה בכלל עכשיו לקחת את כל ההבטחות שהשם הבטיח לו, שחוט לי אותם על המזבח. אברהם אבינו אין בעיה, מה שאומר את זה, אני בטוח שמה שהשם עושה איתי זה 100% זה טוב. אבל רגע, הוא אמר רבי יצחק יקרא לך זרע, הוא אמר לך זה, מה זה? מי זה מעניין? וגם פה הוא צריך להפוך את עצמו מהפך להפך, ממידת החסד, צריך להפוך את עצמו לדין.
איך אפשר לעמוד בכאלה ניסיונות? רק על ידי מעלת הביטחון. אומר רבנו, אז מה זה מוכח חיברא כחספא? הדאו דכתיב זרע אברהם אוהבי מסיתרא דימינה, מצד ימין, מוכח חיברא כחספא, חספא זה חסדים, הדאו דכתיב זרע אברהם אוהבי, כלומר בספירות יש איזה מקום שם למעלה, שהוא בצד ימין, המוחין דימין, זה מה שבסופו של דבר, הקדוש ברוך שאתה משתמש בנקודה הזאת של חסד שתבוא בו, זה זרע אברהם אוהבי. גם תראו כל הפרשה הזאת שאנחנו הולכים לקרוא, שזה מפה לכוח הפסוק הזה, שמתם לו, זה פסוק של העקדה, זה הפרשה שלנו. כל מדובר שם ממה? ממידת החסד. כמה אהוב החסד וכמה שנוא ההפך מחסד, הקילאות, הקמצנות. למה? מאיפה למדנו את זה? אברהם אבינו, כן? אברהם אבינו עמד, ראינו שם, היה איך תחילת הפרשה? תחילת הפרשה זה הכנסת אורחים של אברהם, בקר הצרעה, וכמה הקדוש ברוך הוא, מה זה, איך הוא, על הכנסת אורחים של אברהם, כמה התורה משבחת אותו, ושולחת לו מלאכים, ויש לו, ומצד שני תראה על סדום, ישר אחרי זה מה? נסמכה פרשת סדום, להראות לך כמה אהוב החסד, וכמה שנוא הקילאות, ההפך. אמר את זה היום, על זה מלאך יפה מאוד, הרב פנגר. מילת החסד התקלטה באברהם, נכון? כולו. הנה, אומר רבנו הקדוש, יאללה רבו איתה, בואו נתקדם. בהסתכלות יש אור הישר ואור חוזר. בהתפשטות הראות הוא אור הישר, ובהגיע לראות דבר שהחפץ, דבר שחפץ, סליחה, והגיע לראות דבר שחפץ, אין לי פה ניקוד, הוא אור החוזר. מה פירוש? עכשיו איך אדם מסתכל, איך נוצרת ראייה? יש לך ככה, אתה שולח, אתה על ידי האור, אתה רואה משהו, וכשאתה רואה אותו, אתה מתמקד בו, אז האור שחוזר אליך מאותו חפץ, הוא מצטער אצלך במוח, מוח מתרגם את זה לתמונה, ואתה מבין מה אתה רואה, אור ישר, אור חוזר, ככה זה עובד. למה בלילה אתה לא רואה כלום? אין אור. אין אור, אין מה שיחזור האור. אתה מנסה לראות משהו, אתה רואה רק דמויות. אבל ההסתכלות של האדם בנויה מאור ישר ואור חוזר. אומר רבי נתן סוגריים, כי עיקר כוח הראות, מחמת שכוח הראות הולך ומתפשט ומכה בדבר הנראה, וחוזר הכוח הראות מחמת ההכאה לעיניים, ונצטער הדבר בעיניים, כן רבנו דילג פה על איזה שלב, קיצר, ואז העיניים רואים את הדבר הנראה, זה בא מצטער בעיניים, בעדשה, תיק מתרגם במוח, ואז הוא רואה משהו. כן, כמבואר היטב, נמצא שיש בכוח הראות בחינת אור הישר, ואור החוזר, כי כוח התפשטות הראות מעיניו לדבר הנראה, כן, כוח ההתפשטות של הראות מעיניו, זה נקרא בחינת אור הישר. והכאת הראות, כן, אכילה. והכאת הראות בדבר הנראה, שעל ידי זה חוזר הדבר לעיניו מצטער בעיניו, שעל ידי זה עיקר הראייה כנ"ל, זה מבחינת אור החוזר, שחוזר ושב הראות לעיניו כנ"ל. אתם יודעים שאיך זה מצטער? בעיניים הדבר חוזר להיות, הוא מצטער הפוך. הפוך, לא, עכשיו נגיד עכשיו אתה רואה ככה, שזה חוזר אליך כאילו זה הולך ככה, אור, ואז שהוא חוזר, הוא חוזר לך כמו ב-X כזה, ואז על הקרנית של העין הוא מצטער הפוך. אתה רואה את הדברים הפוך, והמוח שלך הופך את זה, מתרגם את זה לישר. בגלל זה צריך לראות דברים בעין טובה, הרב. ככה אמר התלמיד שלי. נכון. אז עכשיו מה העומק בזה שאתה רואה את הדברים הפוך? תדע לך שהעולם הזה, כל מה שאתה רואה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. למה הכל שקר, הכל הפוך. מה שאתה רואה זה בדיוק הפוך ממה שצריך להיות. אתה צריך להבין שכל מה שעכשיו אתה רואה, אתה מתרשם מהראייה, מתפעל מדברים, שחרר את זה אח שלי. מה שבמוח, מה שבמחשבה, שאתה מעלה את הכל לדעת, רק אז זה מסתדר. אם לא תחבר, לכן רבנו אומר אותו בתורה הראשונה, קצת ככה, בתורה א' מה כתוב, שאדם צריך להסתכל בהשכל שבכל דבר. לא בשכל שבכל דבר, איך בדבר הזה יש לי ממנו איזשהו רמז להתקרב לקדוש ברוך הוא על ידו. אין חפץ בעולם, אין דבר בעולם שאתה רואה, שאתה לא יכול להתקרב להשם יתברך על ידו. אומר רבי נתן,
כן, סיימנו את ההגעה של רבי נתן. והשם יתברך ברוך הוא, אף שאינו נתפס בשום מידה, אך כדי לסבר האוזן נאמר בו גם כן, כי רם השם ושפל יראה וגבוה ממרחק ידע, כן? אז לכאורה מה אתה, השם רואה, מה, השם מסתכל, השם גבוה, מה זה הדברים האלה, מה חס ושלום, אלא מה? אלא הקדוש ברוך הוא נתן לנו, כדי לסבר את האוזן, איזשהו נתן לדוד המלך בתהילים, נתן לו ברוח הקודש, איזשהו תיאור בשביל להסביר רעיון מסוים בהנהגת הקדוש ברוך הוא. אז מה הרעיון הזה? יראה הוא בחינת אור ישר, ממרחק ידע הוא בחינת אור החוזר. למה? כי עיקר הידיעה לידע מה שרואה על ידי בחינת אור חוזר, שהוא בחינת מה שחוזר הכוח הראות לעיניו. על כן לפעמים האדם רואה איזה דבר בעיניו ממש, ואף על פי כן אינו יודע מה הוא רואה. מה, איך זה? כגון אומר רבנו שמעבירים איזה דבר לפני עיניו במהירות גדול. הוא לא יודע מה עבר עכשיו. הוא יודע עבר משהו, לא יודע. מה זה כתבם? מה זה דבורה? מה הלך פה? מה עבר פה? הוא לא רואה למה? כי זה עבר מהר מדי. ולמה? וזה מחמת שלא היה, איזה מילים יפות יש לרבנו, זה מחמת שלא היה פנאי שיחזור הכוח הראות לעיניו. הוא רק זרק אור חוזר, ועכשיו זה חזר איזה משהו מעורפל. הוא לא עכשיו היה פנאי שאתה יכול להתמקד ולתפוס את מה שחזר. זה עבר מהר מדי. זה MT-09 שתיסע כאן. למה לא מראים לו אותו? מה זה למה? עבר מהר. מה זה עבר מהר? לא, אתה רואה את האופנוע, אבל אתה לא יודע איזה אופנוע זה. הוא עובר לך ב-300 קמ"ש. זה דוגמה. זה דוגמה, דניאל. למה לא מראים לו אותו? לא, עכשיו הוא מביא לך מה קורה שעובר דבר מהר מול העיניים. אתה לא קולט, נכון? מה זה אור חוזר? אז מה זה מרחק ידע? אם אתה לא, אם העיקר, רוצה להגיד לך רבנו רוצה להגיד שעיקר הראייה זה על ידי הידיעה. אתה צריך לדעת מה ראית. אם אתה רואה ואתה לא יודע מה ראית, אין בזה כוח של האור חוזר. כלומר, האור חוזר, עיקר האור חוזר הוא מה? הוא ידיעה. זה מה שהוא אומר לך פה, תסתכל במילים. הוא יכול ללמד אותנו משהו? הוא רוצה להגיד לך, הרי רוצה להגיד לך, רוצה להסביר מה זה ממרחק ידע. אמרנו מרחק ידע הוא בחינת אור חוזר. אז רבי נתן מפרש, מה זאת אומרת מרחק? למה ידיעה זה רומז על אור חוזר? כי אי אפשר לתפוס את הדבר במוח מבחינת ידיעה אם אין שם אור חוזר. ואומר לך דוגמה, עכשיו מביא משהו מהר. למה אתה לא קלט המעבר? כי אין לך ידיעה, זה לא היה מספיק אור חוזר שיתפס לך במוח. כלומר, הוא רוצה להגיד לך שידיעה זה בעצם היא פונקציה של אור חוזר. טוב? אז עכשיו אם הוא עובר מהר ואין לי אור חוזר, אין ידיעה. אז לכן הוא אומר ממרחק ידע הוא בחינת אור חוזר. אז הוא מסביר לך שהקדוש ברוך הוא לא נתפס בשום מידה, אבל מה? יש לו בחינת אור ישר ואור חוזר. עוד מעט נראה מה הבחינות האלה אצל השם יתברך, מה העניין בזה. וזה בחינת כגון שמעבירים זה דבר לפני עיניו במהירות גדול, וזה מחמת שלא היה פנאי שיחזור הכוח הראות לעיניו, ויצר הדבר בדעתו עד שידע אותו, כמובן סימן סמכי עוד ג' עיין שם. נמצא שהידיעה מה שיודע מה שהוא רואה זה בחינת אור החוזר. יפה. עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא גם יש אצלו בחינת אור ישר ואור חוזר, בתורה עוד ג' רבנו מסביר שמה זה האור ישר של הקדוש ברוך הוא והאור חוזר, זה בחינת ההשגחה. שההשגחה של השם יתברך זה כוח הראות שהוא רואה ומסתכל על עם ישראל. כן? ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה, מראשית שנה ועד אחרית. מה זאת אומרת אשר עיני השם אלוקיך בה? פה הכל מושגח בארץ ישראל, הכל 100% מושגח. כמו שרבנו כותב בתורה קפ"ז, שמה הוא מביא שמה? ששם מה זה ארץ אוכלת יושביה? אוכלת ראשי תיבות, אתה תשלם לאיש כמעשה. ומה פירוש? שפה בארץ ישראל כל מה שאדם מקבל זה מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. ולכן בארץ הזאת, כשאתה קורא לך איזה דין, תדע לך כל זה בהשגחה, מלמדים אותך פה, פגמת באיזה נקודה מסוים. כואב לך הראש, מה חשבת היום? איפה לקחת את המחשבה שלך לאיזה מקום? עושה תשובה רגע על המחשבה, מרמזים לך משמיים, או משהו כזה, כן? אולי נגחת במישהו, גם יכול להיות, גם גורם לכאב ראש, שם זה יותר ישיר.
אז אומר הרב, שבאמת ההסתכלות, כוח הראות, זה בעצם ההשגחה של הקדוש ברוך הוא על העולם, כן? זה בתורה י"ג, שלמדנו אותה, אתה זוכר טל? בקורונה למדנו אותה, את תורה י"ג, פה למעלה. זוכרים אותה בגלל הקורונה, אלה פלאות. איזה מקרנה, כבדו עלינו שם, שתבח שם עולה. אוהבים אותנו משמיים. כן, אשרי עמדי תרועה לה, השגחה שלמה, אז הוא מסביר פה. ועל ידי זה חוזר ערות לעיניים, ואז העיניים רואים כי הראות הוא מחמת ההכאה, ושוב נע בית משמיים וראה שישוב ויראה וכו'. כן, אז מסביר פה שזה בעצם טוב, לא ניכנס לכל המהלך הזה, כי אחרת אנחנו לא נתקדם בתורה. אבל בתורה י"ג בעוד ד' שם רבנו מסביר את המהלך הזה של אור השחר ואור חוזר על בחינת השגחה. וככל שאדם יותר קרוב להשם, אז הוא כביכול יותר קרוב לעינו. לכן הוא נקרא בבת עינו של הקדוש ברוך הוא נקרא תלמיד חכם. למה? בדרך כלל הם קרובים להשם, אז ההשגחה עליהם פרטי פרטים. אומר רבנו הקדוש ודע, ממשיכים, שההסתכלות עושה כלי, דהיינו גבול וזמן. כי מקודם ראותו הדבר הוא בלא גבול, וכשרואה הדבר נעשה לו גבול. מי מגביל? ההסתכלות של האדם? כן, עכשיו אני מתאר לך, מיכאל, איזה קפה עשה לי מיכאל, איזה אני מתאר לך, הוא זה קצב, אבל זה ארטילאי אצלי. עכשיו שאני מסתכל, אני רואה את הגבולות של החפץ, רואה את הכל מסודר, הכל טוב. יפה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יפה. וכשרואה הדבר נעשה לו גבול, וזה שמר חכמינו זיכרונם לברכה ביום הע"ד, ויענך וירעיבך ויאכילך את המן, כי אינו דומה מי שרואה ואוכל וכולי, כן? מה כתוב שם? ויענך וירעיבך ויאכילך את המן. מה, איך? המן זה היה עינוי? תגיד לי רגע, זה היה עינוי? זה היה רעבה? היה לך לכאורה, א' זה האוכל הכי מזין בעולם, לא היה בו שום פסולת. אז על אומרים שכל התלונות שלהם, של עם ישראל על המן, היה בגלל שהם רואים אנחנו אוכלים ולא מוצאים. כן, היה נבלע בה, זה לחם אבירים. מה זה לחם אבירים? לחם של מלאכים. מה קורה? שאדם אוכל, בוא נגיד ככה, האוכל של היום, 2% ממנו אוכל, 98% פסולת. אז הוא כל היום בשירותים, כל היום צריך להוציא פסולת, חוץ מכבודכם, כן? אבל שם אתה אוכל מן, מה זה הכל 100% אוכל, 100% נכנס, הכל נבלע באיברים, אנרגיות וזה, אז איפה, מה אתה אומר לי וענך וירעיבך, ותגיד הוא לא טעים, תגיד הוא טעם של קרש, לא נשמה, תעמוק את ספיריים סדרה, קלשד השמן, מה זה הדבר הזה, איזה טעם שאתה רוצה, מתוק, טעים, אז למה ויענך וירעיבך, אומרים חז"ל, לא דומה מי שרואה ואוכל למי שאינו רואה ואוכל. עכשיו אתה אוכל אותו דבר, אתה אוכל צמר גפן לבן, סתם דוגמה, אתה מרגיש סטייק, זה לא, אני רוצה לראות את הפרה, אני רוצה לראות את הדם, זה עינוי. חז"ל אומרים עיוור, כן, ביומה, אין לו סובה. כן? הוא יכול לאכול למה, כי אתה צריך לאכול עם העיניים. אין לו עצירה. אין לו סובה. אבל מצד שני גם הרעב בא עם העיניים. העיניים, הרעב. העין לא אם בן תשבע. אדם רואה, הרבה פעמים הוא קונה דברים בסופר בגלל שהוא באותו רגע. נכון, אמת לאמיתה, זה גם. סתם בגלל העיניים. בין האכילה המיותרת, בין הסביעה, הכל בא מחמת הרעות. אבל העיוור אין לו סובה. כן, היה מה פעם, שמפיק את הריר ואת כל זה, זה ההסתכלות, המוח משדר. סיפרו לי על איזה אחד, כן, ישב לידי אחד כזה, לא עיוור, בחור חריף, תימני במקרה, כן, לא חס שלום, אבל מה, הוא היה מתערב שהוא אוכל כבש שלם, אמרו לו, אתה נראה כמו איזה חצי שקל, איך אתה יכול כזה, זה כזה רזה, איזה כבש ייכנס אצלך? מה היה עושה? היה בא, מכסה אותו, שמים לו דבר, מכסה אותו, אוכל ככה, מתחת, ככה, לא מסתכל מה אוכל. היה מפרק כבש. אומרים, אני לא יודע, אולי זה אגדה. זה הזים. אתה רואה שלמה, שמח על הגמרא, ידיים, חכמים, חריפים, הולכים לפי הגמרא. אז אומר רבנו הקדוש,
מכאן שסומה אין לו שובע, כי מי שאינו רואה אין לו גבול כנ"ל. אין גבול, אתה לא רואה, הדבר לא נגבל, אתה לא יודע כמה אכלת. עוד 10 גרם, עוד 10 גרם, אתה לא רואה, אתה לא אומר, אתה אוכל, אין גבול. פילי פלאות, אל תנסו את זה בבית, חבל על הבטן. אבל אנחנו מאמינים על הגמרא. תראה שבן אדם עכשיו, סתם דוגמה, הוא רואה נגיד איזה משהו מרוכז בטלוויזיה או באיזה משהו רחמנא ליצלן, והוא אוכל ככה חטיף בלי להסתכל. פתאום וואי, נגמר. מה נגמר? איך אכלת את כל זה? אתה רואה את זה בפנים, אתה רואה את זה בעיניים. טוב, זה גם אם אתה רואה אתה מפרק אותו, זה לא משנה. לא רואה. זה אתה מפרק גם אם אתה לא רואה. אז יוצא מפה שבאמת למה? אז תראו איזה יופי, איזה רבנו הקדוש. אומר לך בגלל שהראייה עושה את הגבול, אם אתה לא רואה אין גבול, אין גבול, אין כלום, אתה לא יודע מה, אין גבול. ומסקנת הגמרא מהיקרא, כן, מאיזה פסוק למדנו את הדבר הזה? טוב מראה עיניים מהלוך נפש. למה? כי בכוח הראות עושה הילוך לנפשו והוא הגבול. טוב מראה עיניים מהלוך נפש. מה פירוש? שעל ידי, אומר רבנו, כי בכוח הראות אתה עושה הילוך לנפשו, אתה יכול לעשות לה איזשהו הגבלה, שזה הגבול. הילוך זה שאתה יודע איפה אתה הולך, זה גבול, אתה הולך, הילוך, אתה יודע איפה אתה הולך, סוג של גבול. אבל גם העיניים לוקחים את הבן אדם לתאוות, עם העיניים הוא גם רוצה לאכול יותר, אז מה זה? אז איך אתה אומר לי, אם אני לא אראה כלום אני אוכל יותר, ומצד שני מהעיניים אני גם רוצה לאכול עוד דברים אחרים. אבל אתה אוכל וזה נגמר, אתה מבין, יש לך גבול. למה? התאווה של נשים, עם העיניים עושים אותה, לא עם הפה. לא דיברנו על התאווה עכשיו. שם זה לא תטור, אחרי דברים אחרים, דיברנו על הפסוק. זאת אומרת פה עכשיו לעניין האכילה, נכון? אתה רואה עכשיו משהו כזה מגרה, בא לך לאכול אותו. אבל אתה קולט שאתה כמה אתה יכול לאכול ממנו, אתה מבין? זה מגביל אותך, הראייה שלך היא גם גורמת לך לאכול וגם מגבילה אותך. אתה כן, אתה רואה, תשמע, עכשיו אני ראיתי דבר טעים, עוגת קצפת. עוגת קצפת זה בשפתו של הרב, זה התאווה הידועה. אבל ראית משהו טוב, משהו טעים. אתה אומר, וואלה, אני אוכל אותו, אבל אתה רואה, אתה אומר, מה, אני לא יכול לגמור את כל זה. כבר הכנסת לראש גבול, מה ראית זה? אבל אם אתה לא רואה, בוא תטעם, וואי, טעים, אתה לא רואה, אוכל. גם דורני גם נגמר, איך זה נגמר? מה קרה? אין גבול. אבל כשאתה רואה יש גבול. אבל יש בעיה. יו. הקדוש ברוך הוא שם את הניצוץ האלוקי בתוך התענוג. לכן אין לו גבול. כל דבר הניצוץ האלוקי נמצא בתוך התענוג. ככה עשה הקדוש ברוך הוא. ככה מוצא ביצירה. יש בתורה, יש מה שנקרא גם אכילה גסה. אכילה גסה זה אכילה כבר שלא מברך. מבין? עכשיו ברגע שאדם רואה, אז הוא יודע, הקדוש ברוך הוא מכוון אותו, קודם כל מה יגיע, כל דבר שאתה אוכל, כל דבר שאתה תונד לך, זה השגחה שזה יש שם את הדבר ששייך לו ויש לו פתאום. כן, חז"ל אומרים, שאדם רואה פרי חדש בשוק, ולא אוכל אותו, כאילו לא קונה אותו, אז מה? הוא ייתן על זה את הדין. למה? אני רוצה לגדור את עצמי בתאווה. אני רוצה להיות פרוש מהאכילה. עכשיו כל דבר לא נשמה, אם ראית והתאבאת על הדבר, זה, קח אותו, בטח, צריך לקחת אותו. זה לא עכשיו, לא הלכה גורפת שאנשים לא תחילו לקנות. הוא רואה, צריך לאכול, צריך לומר ניצוצות. בסוף יתברר לך ניצות. למה? הם אומרים לך זה... הענוג. בתוך הענוג. אבל למה אתה יכול לברך על מה שאתה לא רואה? לא, אומר לך, תשמע, עכשיו מביאים לבן אדם לא רואה, תשמע, זה תפוח. ברך עליו בורא פרי עץ. מה תעשו? לא רואה. כן, אבל אדם... לא, זה כן, זה שאתה יודע מה יש. שוב אתה נהנה עולה בפה. הקטע הגשמי זה הגבלות שהוא מדבר רבנו. יפה, אמת. וזה בחינת עכשיו יפה. אז מעלת הביטחון זה ההסתכלות, נכון? וזהו בחינת מעלת הביטחון, אומר רבנו הקדוש. מה זה,
כמה הביטחון זה מעלה עצומה לכל ירא שמיים. למה? כי הביטחון הוא מבחינת הסתכלות. שמסתכל וצופה בעיניו להשם יתברך לבד, הוא בוטח בו. מבחינת עיני חול, לך יסבר. המצפים לך. פי לפלאות, כן? אומר לך, מה זה מעלת הביטחון? זה עניין שאתה שינית את כל ההסתכלות שלך, הכל השתנה. בהסתכלות פה של יש לך הסתכלות בביטחון על העולם. אם אתה לא מצפה, אתה לא נקרא איש ביטחון, בהסתכלות של הפסוק. יפה, יפה, ודאי. מה זה ביטחון? שמסתכל וצופה בעיניו להשם יתברך לבד הוא בוטח בו. ביטחון זה אני יודע, יש לי רק השם בעולם. רגע, אבל מה אם אני לא אעשה? נחילה מכבודו. אני יש לי השם יתברך. אבל רגע עכשיו אם אני לא יבוא ואני לא אשתדל ולא אעשה, תלוי, הכל תלוי במידת הביטחון שלך. אם אתה צופה לבד להשם יתברך, אז ההשתדלות שלך היא תהיה מינימלית. הקדוש ברוך הוא יכוון אותך שאתה לא תצטכה. רבנו אומר שפרנסה בנקל תלויה במה? בדעת. יש לך דעת אמיתית מי מפרנס אותך. סתם נגיד לקחנו עכשיו את העניין של הפרנסה. יש לך דעת אמיתית מי מפרנס אותך? הפרנסה בנקל. פרנסה בנקל. כן? איזה תורה זה למדנו אותה? נו? סמך ב'. לא, נו, עכשיו למדנו ביום זה. ביום שלישי. אז שם רבנו כותב את הדבר הזה. כן. זה לא קשור, כי זה לא קשור לכמה כסף יש לך, זה קשור לאיך אתה מסתכל על זה. זה לא בתורת יפה, כי האמת לאמיתה. שקלים חדשים. אז הביטחון, שימו לב, קחו את המילים האלה איתכם, שמסתכל וצופה בעיניו לשם יתברך לבד הוא בוטח בו. זה הציפייה וזה ההסתכלות שלי על החיים. מאיפה ראיה? כי הפסוק שצריך לכוון בו, נכון, כל באש, מי שלא כיוון בפסוק הזה, צריך לחזור עוד פעם, לא יצא ידי חובה. עיני יכול אליך יסברו ואתה נותן בעולם בעיתו. אתה צריך לכוון ככה, שעיני יכול, עכשיו צריך מי זה כולם, אליך יסברו. מה זה יסברו? לסבר זה תקווה. צריך לקוות ולייחל רק להשם יתברך. ואז מה? על ידי ההסתכלות הזאת מה קורה ואתה נותן להם תאכלם בעיתו. יפה, בואו נקרא את זה בפנים. בבחינת עיני רואה לך יסברו, כי על ידי הסתכלות בביטחון גם כן עושה כלי, דהיינו גבול וזמן. אמרנו שההסתכלות עושה כלי, כשאדם מסתכל בביטחון הוא עושה כלי, והשפע יורדת לאן? השפע יורד לאן? לתוך כלי. אדם לפעמים רוצה... זה המקיפים שיורדים תמיד. כן. זה מקיף תמיד יורד, אתה צריך לעשות ליצור כלי. אתה צריך, תמיד שפע יורד משם. במיוחד שאדם מתפלל על השפע, שפע יורד אליו. עכשיו, ואז מה קורה? בתפילה הוא יוצר כלי. למה הוא יוצר כלי? כל תיבה שמדבר בתפילה, יורד כלי. למה? כי לכאורה, אתה צריך להגיד למה אדם צריך להתפלל. בנו כתוב בתורה למד ד', למה הוא צריך להתפלל בן אדם? השם לא יודע מה אתה צריך. אתה יודע השם שלי עכשיו צריך ככה וככה. הוא לא אומר את זה, הוא חושב בראש. אבל השם לא ייתן לו את זה. אתה צריך להתפלל, למה? מה? ככה השם רצה. שהדיבור שלך, כל דיבור שלך להשם יתברך יוצר, התיבה שאתה מוציא בפה זה כמו תיבה, קבל בשפע. למה השם עשה ככה? שתדבר איתו, שתוציא מהפה שלך, שיהיה לך, הדיבור שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה מראה שאתה בטוח ואתה יודע שיש מישהו ששומע אותך, שיש מחדש שבידו לחדש כל דבר בבריאה. אותו דבר גם פה. עכשיו הביטחון יש לו מעלה יותר גדולה. הביטחון, אתה לא צריך יותר מדי לדבר בביטחון. אם אתה יש לך את ההסתכלות והכיווי הנכון לקדוש ברוך הוא, הביטחון בעצמו היא הסתכלות. הסתכלות זה בלי דיבור. היא עושה כלי כבר לקבל את השפע. הלו, מה אתה הולך ככה רגוע בחיים? אני העיניים שלי לשם יתברך. ואז מה קורה? אז כי ילדי הסתכלות בביטחון גם כן עושה כלי, כמו הסתכלות רגילה שעושה כלי, גם הסתכלות בביטחון עושה כלי, דהיינו גבול וזמן, כי ההשפעה יורדת מלמעלה תמיד, השפע יורד תמיד, אך שהוא בלא זמן. אם הוא בלא זמן, אתה לא יכול לקבל אותו, כי אתה נמצא בזמן. כן, כי לפעמים דבר שצריך לו עכשיו יבוא בבית או ג' שנים, אך על ידי הסתכלות בביטחון, עושה לה השפעה גבול וזמן, שתבוא השפע בעת וזמן שהוא צריך. תגיד לי עכשיו מה יעזור השם, אני עכשיו מתפלל להשם, אני צריך 100,000 שקל, צריך עכשיו, דחוף.
הביאו לי עוד 3 שנים. מה, אני אצליח את זה עכשיו? מה יעזור לי עוד 3 שנים? אבל שאתה בטוח שהקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא יודע שאני השם, אני ככה, אני אמרתי לך מה אני צריך. אני יודע שאתה שומע אותי. אני יודע שאתה השתבח שמו לעד. בטוח שאתה, מה זה בשבילך 100,000 שקל? קטנה, שיתברך. אני יודע, יש לי את ההסתכלות הנכונה, את הכלי, עשית כלי, עשית לו גבול וזמן, זה יראה לך מתי שאתה צריך. ואתה נותן להם את אוכלם, איפה? בעיתו. מה זה בעיתו? מתי שאתה צריך? בעוד 20 שנה. חז"ל אומרים, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. עכשיו לכאורה, אז איך הוא לפעמים יכול לקלקל את הפרנסה שלו? יש דברים שאדם עושה אותם, מושך על עצמו עניות. נכון? כל מיני עבירות כאלה, איך זה יכול להיות? אם נקצב לך כבר בראש השנה, מה עכשיו יחכו לשנה הבאה בשביל חס ושלום אדם מגיע לו עניות, בגלל שהוא עשה כל מיני שטויות, אז מה עושים לו? לא נוגעים לו במה שנקצב לו. פשוט כמו שיש גשם, אני צריך את הגשם בשדה. מורידים את הגשם במדבר. מה זה עושה? שיטפון. אם לא פתאום את השפע באיזה זמן שיש לו כבר, וכאילו יש לו איזה אשליה שיש לו עכשיו מלא, הוא מתחיל לבזבז, פתאום נגמר. מה קרה? פתחת, לקחת את החבית של היין, תקעת ב20 ברזים, פירקת את כל החבית, לא נשאר כלום. עכשיו מה יהיה שבת הבא? איך תקדש? על הערק. השם ישלח, לא רק אמרת את השפע חמודי לי. אז זה מה שקורה, אבל כשאדם יש לו ביטחון בהשם, ביתו, אתה מקבל ביתו מה שאתה צריך, איך שאתה צריך, כמה שאתה צריך, בדיוק. ואין לך שום בעיה, תמיד אתה יודע שהשם יתברך ימלא את החיסרון שלך. כי אדם השם יתברך לא משאיר את האדם אף פעם בלי מה שהוא צריך. אין מציאות כזאת. ברוך הוא משגיח מביצי קינים עד קרני רעמים. על כולם, גם אתה באמצע. אתה נמצא שם באמצע, לא, אתה לא קינה, אתה לא רעם, אבל זה איפשהו, בתווך. אז מה? רק אני אחר הגמרא אומרת, קלקלתי את מעשיי, טיפחתי את פרנסתי, אבל כשאדם יש לו הסתכלות להשם, אתה מושגח. כמו שעכשיו, הקדוש ברוך הוא לא שוכח שום יצור, אתה פשיטה שהוא לא ישכח אותך, ואדרבה, אדם שהוא יהודי ויש לו ביטחון בהשם, זה השגחה פרטי פרטית לדברים נפלאים מאוד. מלא סיפורי צדיקים כאלה. פעם ישבו, מי זה השני צדיקים? שכחתי את השמות, לא משנה. אבל היה איזה סיפור ידוע, קרה דווקא עם גדולי הדור של הדורות האחרונים. והיה ביניהם ויכוח, אחד אמר שאדם יכול לייחל ולצפות להשם גם על מותרות, והשני אמר לא, הביטחון שאתם צריכות בהשם זה על הדברים ההכרחיים, אבל על מותרות הקדוש ברוך הוא לא חייב קיים חית אפילו שאתה בוטח בו. אז הוא אמר לו, תדע לך שאני עכשיו נגיד חסר לי שעון זה מותרות, בזמן הוא היה. אמר עכשיו אני מצפה שהשם יתברך, אני יודע שהשם יתברך שלח לי גם שעון. הוא אמר לו לא, זה לא ככה עובד, שעון זה אתה לא צריך, אוכל כן זה, אין, הביטחון לא עובד בדבר הזה. אמר לו עברו כמה דקות, מישהו דופק בדלת, עם שעון ביד, בא לרב, כאילו הרב זה שאמר שלא לפתוח במותרות, איך אני לא זוכר שמות, אילי פלאות, אמר לו הרב כך, לא גמרא, זה עכשיו, אמר לו הרב כך שעון, אני צריך זה, שעון הזה, לא יודע, קיבלתי, תן אותו למי שצריך, הלך. הוא מסתכל, אומר לו כך, נעניתי לך. אתה צודק. ביטחון, אין לזה גבול. כלומר, הכוונה, הביטחון עושה גבול וזמן, אבל זה שכל מה שאתה צריך מהשם יתברך, ואתה חושב שאתה צריך ויש לך ביטחון בשם, הוא ייתן לך. הוא ייתן לך. באמת אבל שיש לך, אתה יודע שאין בעיה להשם יתברך להושיע אותך בין רב למעט. זה רק מה שאתה מבקש, או לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לך דברים שהוא חושב ש... כאילו, לפעמים בן אדם לא מבקש דברים מסוים, הוא עדיין מקבל אותם. נכון? אבל יש לך עכשיו הנקודה היא פה עכשיו בן אדם אומר תראה, וואלה לא בא לי על הקסיו הזה, הג'ישו כזה, כבר אני... זה משהו יותר אלגנט.
אבל עכשיו אשתך אומרת לך, מה אתה יודע איפה אתה בבנק, איפה אתה בזה, מה תקנה עכשיו, אין כסף לזה. טוב, אני לא דואג, השם ישלח לי. ישלח לו. אתה לא אומר שעון, אתה מבקש רולקס בברכה? ישלח לו. אתה מתפלל על רולקס? אתה מתפלל על לא רולקס? צריך להתפלל על רולקס. אתה אומר אני רוצה שעון טוב. אתה רוצה על רולקס, עכשיו אתה חושב שאתה צריך רולקס, יש לך איזשהו טיעון להשם. לא, השאלה אם אתה יכול להתפלל על זה, כי עכשיו אתה אומר, יהודי צריך לבקש עשירות, נכון? שמע, אבל יהודי צריך לבקש עשירות, אז עשירות זה רולקס, אז זה עכשיו המבורג'יני, תשמע, פרארי. שמע, אתה רוצה להגיד להשם, אתה צריך להגיד להשם יתברך, לפעמים יביאו לך רולקס, אתה תסתובב לך המוח, אז מה זה שווה? אני אגיד לך, זה לא יודע מה הוא רוצה, הוא מבחינת שוטה, לא נביא לו מה הוא רוצה. אבל אם יש לך ביטחון בקדוש ברוך הוא, עכשיו אני צריך את זה, למה? אני רוצה להיכנס לאיזה עסק. עכשיו אני צריך בעסק הזה, שיראו אותי כאילו אני איזה עשיר, איזה מכובד, שעשו איתי עסקים. לא עכשיו, לא, זה אני בין. אם אני צריך, בשביל זה אני צריך רולקס. טוב, אין בעיה. איך יגיע לך, אני לא יודע, אני לא נביא, אבל יגיע לך, אל תדע. אבל אם מישהו מתפלל על חטאים, הוא רוצה לעשות עבירות, שם תזמין לעבירה. באמת אני שואל, יש בזה עניין של תפילה? מה, כאילו שהקדוש ברוך הוא ייתן לו לעשות עבירות? עכשיו גנב רוצה איך לגנוב, השם תעזור לי שהגנבה תעלה לי. בוודאי אצליח. אז חז"ל, נכון, אומרים, יש גמרא, נכון כזאת, שאומר שאפילו גנב על המחתרת, קורא לרחמנה, קורא לקדוש ברוך הוא שיצליח אותו. השאלה אם זה נחשב לבן אדם שבאמת, כמו שרבן אומר על המעלת ההתבודדות, וזה שבן אדם שיושב בשדה, ומפרש להשם את זה שכמה בא לו עבירות ושיזמן לו עבירות. יש בזה נקודה טובה כאילו של... לא, אבל עדיין הוא פנה לקדוש ברוך הוא בגניבה שלו. זהו, אז אני אומר את זה שהוא ייחד זמן לקדוש ברוך הוא, אתה יכול להסתכל בו נקודת תראה. או שמא זה לא טוב. יש סיפור של... זה של הבעל שם טוב הקדוש. לא, זה היה עם הבעל שם טוב וזה המשיך לדרך. הבעל שם טוב הקדוש, אז היה שם איזה גנב אחד בעיר. גנב אחד, יש קוראים לו ככה, לא משנה. אין לו את השם המקורי למה החדר שהוא חזר. בכל מקרה הוא היה גנב במקצוע, יהודי, סכן, היה מתפרנס מגנבות. ועכשיו משיבוש זה הערה קטנה, כל מה אתה גונב, ישר יודעים מי הגנב ולמי הוא גנב, אין לך הרבה עבודה שמה. אז שהיה מתגבר על הבצרה שהגנוב היה גונב, ישר היו כאילו טק טק, ישר מחפשים אותו וזה, שולחים עליו משטרה, מרדפים, לאן היה בורח? היה בורח לבעל שם טוב, לבית מדרש, רבה, עוד פעם גנבתי מחילה, אני מבקש מחילה, אני רוצה לחזור בתשובה. תפלל עליי, אז אומר, טוב, אין לך מה לדאוג. הוא עושה מה שעושה, פתאום שוטרים באים, איפה, מה אנחנו עושים פה בבית המדרש של הבעל שם טוב? אולי באנו פה לשפץ, לעשות, אתם צריכים משהו פה, כן, תעשו טובה, תעשו זה וזה, ככה. והדבר חוזר על עצמו, והוא כל פעם מנסה להתחזק ועוד פעם נופל, הבעל שם טוב כל פעם מוציא אותו מהברוך. יום אחד היה פה איזה משהו רציני, היה עבודה טובה, הגיעה סחורה טובה לעיר, איזה שר אחד בא עם תיבה יפה של מזומנים שהוא אסף את המיסים מכל הזה בדרכו למלך וידוע שהולך להתאכסן באיזה מלון במשיבוש, ואמר עכשיו הגנב הזה ככה, אמר תשמע אני פלל להשם, אמר לו תראה אין פה, אני הולך לסגור פה עכשיו את כל המקצוע, מכה אחרונה וזהו, יותר לא נוגע, אם אני מצליח לא נוגע יותר בגנבות, די יצר הרע, עשה יד אחת עם כמה גנבים, הלך לבעל המלון, תעשה טובה תשאיר את החלון פתוח, אל תנעל, אנחנו נתחשבן אחר כך, הוא עשה איזה חבלה קטנה, קיצור סידר את הכל. מתי זה היה? רחמנא ליצלן? ליל שבועות, ההוא הולך לישון במלון, זה שם פק, עולה פק, מוציא את התיבה, יורד, הצליח להביא את המכה, טבח שמו לעד, אתה יודע עכשיו על הבוקר, הוא קם, איפה ארגז, איפה זה השאר, כולם הבינו מה קרה פה. עכשיו זה כבר כוחות של משטרה, זה מה שנקרא הבולשת כבר מגיע, זה לא איזה עניין כללי, מרדפים, והוא בא, מתחבא, בורח, אומר, אין, רק לבעל שם טוב, שבועות, אני לא מתבייש, שבועות, חץ לבית מדרש, איפה הבעל שם טוב, מסתכלים עליו ככה, מה?
בדיוק זה יום פטירתו של הבעל שם טוב, נפטר מהעולם. אמר מה? נפטר הבעל שם טוב מהעולם. הלך מי זה, ראה את המגיד, אמר לו, חייב לעזור לי. מה קרה? מה קרה? אומר, אני גנבתי וצריך שתתפלל שלא... גנבת? תלך מפה. גנב, תחלק אותו, והוא לא יודע מה לעשות. עכשיו די, כבר סוגרים עליו. לאן הוא רץ לקבר הטרי של הבעל שם טוב. הלך השתתח, בוכה, נרדם בבכייתו. בעל שם טוב בא לו בחלום, אומר לו, תלך לנכד שלי רבי אפרים, מסידילקוב, נקרא דגל מחנה אפרים, אמר לו, הוא יטפל בך, אבל כשהוא יקבל אותך, אז אתה צריך להגיד לו את התורה שלימדתי אותו שבוע שעבר, אני לומד אותו כל שבוע תורה מגן עדן, אתה תגיד לו את התורה, והוא לימד אותו בחלום, שם לו את התורה בראש, הכניס לו את הקנה בקלטת, חידושים דעה של תורה איך שלומדים אותה בגן עדן, רץ ישר רבי אפרים, ניסיתי לקרוא, הלך אליו לדגל, אומר לו, רבי, יש לי בשבילך מסר מהבעל שם טוב. אבל הוא מה אמר, בעל שם טוב ישר, הוא נוטל ידיים, שם גרטל, יושב, מה אמר? הוא אומר לו את כל התורה מגן עדן. אמר לו, מי גילה לך את זה? אמר לו, זה הבעל שם טוב גילה לי בשביל שתעזור לי. אמר לו, מה יצא לעזור לך? אמר לו, אני גנב, אני זה פודור, סוגרים עליי. אז הוא הבין, כאילו, זה גזרו עליו שהוא היה ממשיך דרך ברב של הגנבים. עשה מה שעשה, אבל הוא כבר לא חזר לגנוב, למה? כבר כשמעת התורה מגן עדן, אתה כבר לא יכול לחזור לגנבות. פה זה באמת נגמר. הם שכחו שהוא גנב, גם הוא שכח שהוא גנב, וזהו, וככה הכל הסתיים. אבל מה לומדים מפה? אדם יכול להתפלל, גנבה, אתה רואה שזה לא, זה רק חסידות. זה נקרא תפילה רע. אני מבין. רק בחסידות יש מישהו שיבין את המציאות שלך שאתה למטה, וידע שוואלה, יראה את הנקודה הטובה שלך ומשם תצא. אבל אם אדם הופך את זה כאילו שהוא מתפלל על עבירה, זה משהו אחר. עבירה הוא לא יכול להתפלל. ועל עבירה לא אוכל, לא תופס. ככה נראה. כאילו מאבד את המשמעות של הדבר הזה. כן, זה לא תפילה רעה, תפילה רעה, שנבר לא ישמע אותה. אותך עכשיו משהו רע. גם בן אדם לא, אתה מבין, יש לו בחירה. זה סוטה. הוא בוחר לעשות רע, אז מה, אתה משתף עכשיו את הקדוש ברוך הוא עם זה? או כבודי לאחר לא אתן, צריך לעשות את הגבול. טוב, עוד נשב על הנקודה הזאת. אומר רבנו הקדוש, וזה פירוש הפסוק, עיניך אליך יסבר ואתה נותן להם תאכלם בעיתו, פירוש בהסתכלותו בעיניו להשם יתברך, דהיינו בחינת ביטחון, בחינת עיניך אליך יסברו, על ידי זה אתה נותן להם את אוכלם בעיתו. שים לב, בחינת עיניך אליך יסברו, שאתה מסתכל על שם יתברך בחינתו, אז תקבל את אוכלם בעיתו, בעיתו דייקה, דהיינו בעת וזמן שהוא צריך, כי הביטחון שהוא בחינת הסתכלות עושה כלי וגבול וזמן כנ"ל. איזה יופי, עיניך אליך יסברו, אתה לא יודע ביתו, שהביטחון זה פירוש שאתה מצפה להשם, ואתה מקווה אליו, ואין לך בעיה, החיים שלך הולכים כסדר. מה שאתה צריך, מתי שאתה צריך, איך שאתה צריך, איפה שאתה צריך, בזמן שאתה צריך.